קו 1 לכיוון תחנה מרכזית פתח תקווה, קו 18 לכיוון בני ברק מכון מור, קו 23 לכיוון כרמלית תל אביב סיבובי, קו 43 לכיוון מרינה בת ים, קו 45 לכיוון תחנת רכבת אוניברסיטה תל אביב, קו 57 לכיוון קניון איילון רמת גן, קו 82 לכיוון בית רבקה פתח תקווה, קו 172 לכיוון האורגים אזור תעשייה חולון, קו 5 לכיוון רכבת מרכז תל אביב, קו 18 לכיוון בית אלמין בת ים, קו 43 לכיוון תל השומר רמת גן, קו 279 לכיוון הטייסים תל אביב,